שאחד ביטו וצאים ומחאים ששלוש מספיק באהובה רופאו וחלוש אביב ושש חברים, אנחנו מתחננים בפעם האחרונה אנא, תרדו מהצד, למה אי אפשר לעומד מהצד? אנחנו רוצים להיות צלוח, אנחנו רוצים לעזור לכם ואני פה www.ifa.one.coil עם תמונות מהתחרות. הלאה, נבי. מה אתה פשוט שלא? לא, שריתי, אני שיימתי את ה... אולי!